השבוע זכינו לשמוע מהרב מסר ברור מה בעצם קורה היום פה במדינה, שהמאבק הבלתי מתפשר הזה של קבוצה של מיעוט שמנסה בכוח הזרוע להשליט את עצמו על הרוב בדרכים לא דרכים ובצורה כזאת אגרסיבית, איך בעצם מגיע לעם ישראל כזה עונש. אומר הרב שבעצם כל אותם אנשים, זה מגיע מקליפת ערב רב. קליפת ערב רב הזאת כולה מקורה בשקר אמיתי. כמו שהסביר הרב, מפלגת העבודה קראה לעצמה לא פחות ולא יותר מאשר אמת. כמו זה, הם בעצם יונקים מקליפה של לבן. לבן הארמי היה שפיץ שקר בעולם. אין שקר ורמאות שאותה הוא לא ניסה והוא לא קיים. אבל הוא מגיע ליעקב אבינו, איך יעשה במקומנו? זאת אומרת, איך אתה מסוגל לעשות משהו? הרי פה יש מנהגים ופה יש דינים. מי אתה? אתה שקרן כל כולך, מכף רגל ועד ראש, מאות ואלפי רמאויות ושקרנים. אבל קורא לעצמו אמת, פה יש מנהגים, פה יש דינים. ככה גם אותה מפלגה קרא לעצמה אמת, למרות שכולה יסודה שקר. אומר הרב שבזוהר הקדוש כתוב שבסוף יומיה ישלטו ערב רב על עם ישראל. למה? למה בעצם מגיע לעם ישראל כזה עונש שערב רב ישלוט בו? יש מידה כנגד מידה. כביכול יש את הגוף ויש את הנשמה. הנשמה כולה רוחנית, היא רואה בפרספקטיבה עצומה של אור. הגוף מצומצם לכלים שלו, לדברים שלו. ברגע שאנחנו, רחמנא ליצלן, משליטים את תאוות הגוף על הנשמה, אז כביכול יש שליטה לנשמה, לצמצום, על האור, על הרחב. וזה בעצם מה שקורה עכשיו. הצמצום, הערב רב, מנסה לשלוט על האור של עם ישראל, על הכוח של עם ישראל, ומנסה להחשיך אותו. כמו אותו משל ידוע, שהגמרא מביאה, חז"ל מביאים, על אותו, על עיוור ובן אדם בריא שהלכו בדרך, והעיוור אמר לפיקח, אני אליך אותך. אז הוא אמר לו, אם אתה תוליך אותי, אני אפול אחריך לבורות ולשוחות ולמערות. צריך שהבן אדם הפיקח יוליך את הבן אדם העיוור. ככה גם במצב כזה, שהמיעוט, העיוור, מנסה להשתלט על המיעוט, על הכוח הבריא ולהנהיג את עם ישראל. אבל אנחנו מובטחים שהפסוק אומר, ויהי לעת ערב יהיה אור. דווקא בחושך כזה גדול יבואו הצדיקים ויעירו את העולם, וכל אותם, אותו כוח רע יתבטל ויעלם כמו שהוא הגיע, באותה מהירות שהוא הגיע, כך הוא יתבטל.